שלום לכולם. אנחנו עדיין בשאלות מילוליות דו-שלביות, ויש לנו פה שאלה. יש לי עכשיו את הצבע ירק רק, תעקבו אחריו. מאי אכלה שני תותים. און אכל בחמישה תותים יותר ממאי. א', כמה תותים אכל און? וב', כמה תותים אכלו שניהם יחד? אתם רואים? זה דו-שלבי. כן? אז מאי, שני תותים, אתם רואים פה, זה, מה זה? מי יכול להגיד לי מה זה השניים האלה? יפה, זה מספר התותים שאכלה מאי, נכון? אבל אומרים לי שאון אכל בחמישה תותים יותר, אז פה יש את מספר התותים שאכלה מאי, נכון? וכאן יש לי מה? מי יכול להגיד לי? נכון. כאן יש לי את התוספת שאון אכל. מה זה התוספת? הוא אכל גם את מה שמאי אכלה, את אותו מספר תותים, ועוד תוספת של עוד חמישה תותים. אז בואו נמנה את מספר התותים שאכל און. זה, כל זה, מה שכתוב לי כאן, זה מספר התותים שאכל און. נכון? זה גם מה שמאי אכלה, מספר התותים שאכלה מאי. זה לא אותם שני תותים, אבל זה אותו מספר תותים. ועוד חמישה תותים יותר ממנה. אז הנה, בואו נמנה את מספר התותים שאכל און. זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. נכון? אז מה אנחנו עושים? אנחנו יודעים ככה, שני תותים מה יאכלה. אז און אכל גם שני תותים, אבל הוא אכל עוד תוספת של חמישה תותים. אז כמה זה 2 ועוד 5, או 5 ועוד 2? אז 5, 6, 7. אמרנו, 7 תותים. התשובה לאלף תהיה מספר התותים שאכל און הוא 7. ובבית שואלים אותנו כמה תותים אכלו שניהם יחד. איך נדע כמה תותים אכלו יחד? נמנה את מספר התותים שאכל און, שאנחנו כבר יודעים שזה 7, ונוסיף לו עוד שני תותים. 8, 9. נכון? כל מה שיש כאן, זה מספר התותים שאכלו שני הילדים יחד. אז מה יש לנו פה? מספר התותים שאכל און אמרנו 7. 7 תותים ועוד 2 תותים שאכלה מאי. ויחד 7 ועוד 1 זה 8 ו7 ועוד 2 זה 9 תותים. הנה, ראינו את זה. שניהם יחד. אז התשובה לבית תהיה שניהם יחד אכלו 9 תותים. ומה זה השבע הזה? מי יכול להגיד לי? כן? יפה. 7 מורכב משני תותים ועוד 5 תותים. זה מספר. כל זה זה מספר התותים שאכל און. ומי יודע להגיד לי מה זה, למה הוספנו לו שני תותים? כי שאלו אותנו כמה שניהם יחד, נכון? אז השניים האלה זה מספר התותים שאכלה מאי. ושניהם יחד זה ה9 תותים. יפה. אז ענינו גם על השאלה הזאת, ולהתראות בשיעור הבא.